יפסיד. כן, אז המסר של הלוחמים שם מאוד מאוד נוקב וברור, אבל הנה, העוצמות האלה רגע לפני חנוכה. הרימו לנו את המורל, אי אפשר להגיד שלא. מה זה הרימו? חבל על הזמן. באמת מדהים. דור עזרא, דסק הדיגיטל, תודה, תודה רבה לך. תודה רבה לכם, וחג שמח. ושיהיה כמובן חג שמח.